על שיפוליו הצפון-מערביים של הכרמל המוריק הוקם בשנת 1999 מרכז הקניות הגדול בצפון הארץ, הגרנד קניון. 200,000 מטרים רבועים של חנויות, מסעדות ואזורי בילוי מהיוקרתיים והיפים בישראל. 3,000 מקומות חנייה וכ-600,000 מבקרים מדי חודש. אך משהו היה חסר. גלובוס מקס מציגים גלובוס מקס גרנד קניון. מעליות שקופות וגרם מדרגות יחיד מסוגו יובילו את 1.5 מיליון הצופים דרך חלל אדיר ומעוצב מטה לאורך 5 קומות אל 3 קומות מתחם בתי הקולנוע והבילוי המתקדם והאלגנטי בישראל. מבואה ענקית הפונה למפל מים עוצר נשימה תקבל את פני הצופים עם כניסתם למתחם. קופות מהירות ועמדות אלקטרוניות מתקדמות יאפשרו רכישת כרטיסים נוחה ומהירה לכל אחד מ-23 אולמות הקולנוע המאובזרים, הנוחים והמתקדמים מסוגם בעולם. אזור הבילוי והאירועים המרכזי יעמיד לרשות המבלים מסעדות, דוכני מחירה ובתי קפה מהשורה הראשונה במספר טרקלינים אינטימיים. בשתי קומות מעוצבות יוכלו המבלים להסתובב וליהנות מהאווירה הייחודית, היוקרתית והאלגנטית המאפיינת כל פינה במתחם. והכל אל מול מפל המים האדיר וקירות המסך הפתוחים לנוף הכרמל המרהיב. טרקלין אירוח גולד קלאס יערך את צופי ה-VIP לפני כניסתם לאחד מ5 אולמות ה-VIP בעיצוב רטרו הכולל גרם מדרגות פרטי ומעלית פנימית שקופה. 3 קומות המתחם נפרדות אך מחוברות ביניהן במוקדים מרכזיים, ואלו מאפשרים חדירת אור טבעי ותחושת מרחב פאר ויופי שלא נראו בישראל. אנו מאמינים כי הגלובוס מקס גרנד קניון יהווה מוקד משיכה ארצי. הצפי הוא ללמעלה מ1.5 מיליון צופים שיענו מדי שנה מחוויית בילוי וקולנוע איכותית בישראל ומהמתקדמות כיום בעולם. הגלובוס מקס גרנד קניון עומד להיות עוד יותר גרנד.